קרה סוף כזה, אז אנחנו אנשים מאמינים ויודעים שבורא עולם הוא מחליט את ההחלטות, ונעשה הכל כדי להעיר את הילד הזה. אני רוצה לגעת בקשר של סבתא ונכד. איך את מתרוממת בתוך שבר? וואו, מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. אתה צריך גם להתרומם בשביל הבת השבורה. גם היא עושה השתדלות מאוד מאוד גדולה, ויש לה שתי בנות מתוקות ומקסימות שתהיינה בריאות. הן נותנות כוח, אבל הכוח יהיה, כנראה שזה זמן, אני לא יודעת אם זה אי פעם, זו צלקת שתישאר, היא תמיד תיראה. עדיין 11 חודש רק, עוד מעט, זה מאוד טרי. כולנו, כל המשפחה, באמת עוטפת אותה ומחבקת אותה, והיא יודעת שהיא לא לבד, יש לה כתף, ובאמת אני מקווה מאוד שהיא תתחזק, והיא בעצמה, כשיתחילו לשמוע את דבורי שלי, ידעו איזה אור, כמה היא טיפחה ילדות שסבלו, כמה היא טיפחה אנשים שהיו במצוקות קשות ביותר בחייהם. ואני מקווה מאוד שהיא תגיע למקום הזה, שהיא בעצמה תיתן כוחות ותדבר ותוציא החוצה. זה מנדי. החוויות שלנו המשותפות הן כל כך נעימות, מחבקות, הרבה אהבה, הרבה מאוד אהבה.